טוב, מה המצב חברים? אז הרגע הזה שאני מעלה סטורי ואני רושם שם את מה שרשמתי במחברת, ואז אני רושם בעצם מה זה אומר, להבין באמת מה אתה רוצה. כאילו וואלה, אני במסע שלי וזה כל אחד, וזה פשוט כל אחד במסע שלו, שלה, שלוקח זמן, אחד מהר יותר, אחד לאט יותר, זה באמת לא משנה. מה שמשנה זה שאתה בוחר לעשות את זה למרות האתגרים, למרות הלחץ, למרות שאולי אני לא אצליח, אולי אני כן. רוב הזמן אתה לא מאמין, אתה מוצא סיבות להאמין, אתה רושם, אתה מנסה, והרבה זמן לא שאלתי את השאלות האלה, הרבה זמן לא שבתי וכתבתי אותם, ועכשיו העזתי, וזה היה כזה, האמת, לא נוח, אבל זה מאתגר, וזה כיף, ואין טוב מזה, וזה מה שחשוב. אז תעשו את מה שעושה לכם טוב, תבחרו להגשים את עצמכם, כי באנו לפה לעולם מסיבה מסוימת. באתם לפה לעשות משהו שהוא מעבר לרק לעבוד, להביא כסף, וזהו, להקים משפחה ובלה בלה בלה. לא, באתם לעשות הרבה מעבר לזה. אנחנו צריכים את האנשים הטובים האלה שהם יצמחו, ייפתחו, יגדלו, ויעשו עוד יותר טוב בעולם, צריך לעשות פה עוד טוב בעולם. זה המטרה שלי לפחות. כן, אני רוצה לעזור לאנשים, ואני מוצא את הדרך שלי. אני בדרך לשם, מקווה שגם אתם, אוהב אתכם, בגלל PH. שתפו אותי אם לקחתם מפה משהו, אם החלטתם שאתם עושים גם צעד, והולכים להגשים את עצמכם. לכו להגשים את עצמכם, בגלל PH.